אני באח הגדול, אומייגאד, אימא! מה קורה? זהו, סיימנו? נכון, זה באסה. טוב, אוקיי. אומייגאד, אני לא מאמינה שהייתי כאן. וואו. זה מטורף איך כל הבית נראה מהמם. הוא כאן הבית, והבחוץ זה אתר בנייה. מעניין אם עשו להם רעש. אז אני כבר לא בבית האח הגדול, אני עם ישראל. אל אל ישראל. אני בעד מדינת ישראל. כולנו. כולנו. היא מבוטלת אם לא. ברור. אז וואי, תקשיבו, היה כיף בטירוף. זה היה באמת הסיור הכי מטורף, בגלל שאני באמת ראיתי את זה בטלוויזיה, אז היה ממש מרגש לראות את זה פנים מול פנים. ולא אכלתי שם מרוב התרגשות, אז אנחנו הולכים לאכול. וזמנו המבורגר, בטטה, צ'יפס, רגיל, לימונדה רגילה ולימונדה אבטיח, שזה נשמע שילוב מעניין, בתיאבון. יו, איזה רוח מטורפת. כל האוכל מתקרר. איזה רוח טירוף. אתה מכיר? ביקשתי בפנים אבוקדו. איזה שילוב נדיר זה, המבורגר עם אבוקדו. תקשיבו, תנסו. מוקבנג, ביס ראשון. וואו, אני כל כך אוהבה. אנחנו שבעים ומרוצים. קבלו חברים, יש לי סוס, שכחתי לספר לכם. הוא מצלם אותי, אוי מקסים, סתם. וואי, הוא פותח פה, אימאלה, אם הוא יאכל לי את היד. קוראים לו שמשון, שמשון הסוס, חמוד קטן. סתם לא. וכן, וגם יש לי קרקרה, כן חברים, אני יודעת. אין לגעת או לטפס, עזבו ממה שרשום, סתם לא. וואי, זה מה זה קרינג'. אין לגעת, למה אתה נוגע? שו, באמת. רק לא הבנתי מה הקרקרה הזאת מייצגת בדיוק. פרסומת של מה זה, אני באמת מנסה למצוא. להראות שזה יותר מדי פלצני. אנחנו בקניון TLV, שומם כאן. אם אתם רוצים ללכת לקניון ולהיות כמעט לבד, תבואו לכאן. אחרי הוולוג הזה יהיו כאן מלא אנשים, זהו. כולם לכו לקניון עזריאלי. יו, יש סוס בכל פינה, תראו. גם שם יש, סוס עם קרקרה. אני ליטרלי לא מתביישת להחזיק את המצלמה. תאר לך, אם אני הולכת ככה בעזריאלי, אנשים כאילו מסתכלים מה היא עושה. עכשיו אין פה אף אחד שיסתכל. כן, והשעה עכשיו עוד מעט 4. אוטו, אני יודעת, הוא בול הממדים שלי. אוטו קטן לבחורה נמוכה. אני חושבת שאני לא אצליח אפילו להיכנס אליו. קיצר, לא משנה. יואו, איזה קטע? בוא נשאל אותן. היי, מה נשמע? אני יכולה לצלם אתכן ליוטיוב? כן. מיכל מצוב, אילנה המהממת, מה הסיכוי שנפגוש אותך כאן? ודיאנה גם המהממת, בואי. היי, מה נשמע, מה קורה? תקשיבו, אני בדיוק היום הייתי בבית האח הגדול, בסיור, וזה ממש סגירת מעגל לפגוש אתכן. וואו, זה מטורף. ואתן הרבה יותר יפות במציאות. תודה רבה. כן, אני, אגב, ממש כאילו אהבתי אתכן, אני, וואי, אני קצת רועדת. אני מאחלת לכן להצליח עוד מלא. תודה רבה. זהו, אהבת אתכן. והבחור מנתניה, בחור מנתניה. זה אתה, נכון. איזה קטע, וואו. הנה, אנחנו עובדים על השיר, Beach on the Rise. מחר אנחנו עושים הופעה בירקון, תל אביב. מגניב, וואלה. יכולות לעשות לנו איזה קטע? יאללה. Beach on the Rise. Beach on the Slide. I'm a drop an ass off and a silly die. Get it the thing with the gang with the bang pickering, I'm a sling with the motherfucking thing. Yes! תודה רבה, תודה. אלוהים ישמור! אני הייתי בהלם. מיכל דיברה איתם ראשונה, ואני הייתי פשוט רעדתי, תקשיבו. ואז אני פשוט ידעתי שאני חייב לצלם אותם לבי-ריל שלי. אני מקווה שלא עשיתי פדיחות, אני סופר התרגשתי, ואני אומרת לישראל, מה זה היום המטורף הזה? מה הסיכוי שבבוקר הייתי בבית האח הגדול ופתאום אני פוגשת אותן? אני לא חשבתי שאני אפגוש בכלל מתמודדים. לאחר כמה שעות לא עדכנתי את הוולוג. פשוט ממש רצינו משהו מתוק, אז אמרנו בוא נלך לאכול משהו מתוק. פתרון מושלם. אם אתם רוצים משהו, פשוט לכו להשיג אותו. סתם. Period. Period. Oh, girl. הזמנתי קולה, הוא הזמין מים. כל הכבוד לך. תשתו מים, חברים. בגלל כל ההייפ שיש על קראנץ' פיסטוק, הזמנתי מילקשק פיסטוק, ואתה הזמנת מילקשק בואנו. וואו, זה נראה טוב. וואו, תודה רבה. סופלה בואנו. לא צילמתי לסטורי. סורי. הרסתי לך. שכחתי שקודם מצלמים ואז אוכלים. מתנצלת. וואי, זה כבר נזל לי. מבחן הטעימה. בואנה, פיסטוק זה טעים. אני מבינה למה אנשים אוהבים קראנץ' פיסטוק. שהחיים של כולנו יהיו קצפת.
אתם רשומים, תירשמו. תפילו פעמון, לייק, פיריד, סטייק. וואי, מתוק לי ממש. אמא, או וואו, זה נוזל. ביס גדול. טעים. הייתי היום גם בנווה אילן, גם בתל אביב, ועכשיו אני בסינמה סיטי בגלילות. הנה הסרט שאנחנו הולכים לראות לאירוע. יואו, הנה חברה שלך. בת הים הקטנה. חמודי, תסתיר לה את ה... שלך סמו, שלך סמו. אומי, אימאלה. קבלו אותו חברים, רק עם תחתונים. תצנזר לנו לבלוג. העיקר, תראו איזה ריבועים יש לו, וואו. מיכל. או, איזה חתיך. תן לי נשיקה. סתם לא. פיטר פן! יואו. יואו, יש כאן פיל, אני אוהבת פילים. איזה פדיחות אני עושה, אבל אין כאן אנשים. פאוור רנג'ר! אומייגאד, הנה החבר הכי טוב שלי, ליצני. אנחנו שני ליצנים, או יותר נכון שלושה. ירדתי עליך, הבנת? יואו, אני לא מאמינה שאני פוגשת אותה. חברים, שלגיה. רק שתדעו, שלגיה היא הנסיכה השנייה הכי אהובה עליי. תנחש מי הראשונה. בת הים הקטנה. בל. בום. כמובן, איך אפשר בלי המיניונים, שאותם אני הכי אוהבת. כי תמיד אומרים לי שאני דומה למיניון. לא יודעת אם זה מחמאה או לא. יואו, דומה לך. אומייגאד, זאת גל גדות. היא לבשה את זה? כן, בסרט החדש. אה, בסרט החדש? לא ראיתי. גם אני לא. מוזיאון השעבר ישראלי משקשק. יואו, ממש, אימא, זה נראה אמיתי. תקשיבו, מה הסיכוי שאני אפגוש עוד מתמודדת מהאח הגדול, לירה, זה האחת והיחידה. דבר ראשון, במציאות את פי אלף יותר יפה, כאילו גם במסך. אומרים לנו את זה תמיד, נכון? גם אנחנו אומרים את זה. כן. את יפה במציאות. את באמת יפה. כן. וגם היא סופר מקסימה, כמו שהיא במסך, ככה היא גם במציאות. העונה שלך, וואו, אני הכי אהבתי אותך, אמרתי לה את זה כבר. העונה קשוחה הייתה לנו. את העונה שלה, זה היה עונה לדעתי בין הטובות. היה שם באמת הרבה תוכן. נכון. הרבה אג'נדות. כן. לא הייתה רק ריבים כאילו על כלום. נכון. אנחנו נכנסים, וואה, כבר התמלא. יש כאן מלא מתוק. ואני וישראל כבר אכלנו כל כך הרבה מתוק שאין לנו מקום. הצילו! רצו לצלם אותי, אני כזה מה? למה אתם רוצים לצלם אותי? בדרך כלל באירועים כאלה לא רוצים לצלם אותי. אפשר להבין אותם. אני מתרגשת. סלבריטי. ממש. נכנסים לסרט. תפיסו את האמצע, זה הכי טוב. ספוילר, לא נהננו. כן. האמת שנהננו. מהפופקורן. לא, אבל אני ואלינה בחיים לא יצאנו מסרט. בחיים שלי לא יצאתי מסרט והייתי בסרטים הרבה יותר גרועים. כן. אבל משהו פה, כאילו... זה היה צפוי מדי. ידענו מה הולך להיות, זה היה חמוד. אחלה ליהוקים, אחלה ליהוקים. נכון, השחקנים מדהימים. אבל התסריט גמר של תיכון. סרט אמריקאי שאת יודעת מה הסוף, מה האמצע ומה ההתחלה, כן. ולא כיפי כמו High School Musical. בדיוק. שגם את יודעת, אבל שם לפחות שרים, רוקדים, נהנים, יש את זק אפרון. אם אתם אוהבים קומדיה רומנטית קיצ'ית מאוד, תראו. גם אם כן, אל תראו. בקיצור, זה לא מיכל and Alina approved, כמו שאומרים באנגלית. טוב, יאללה, בוא נלך הביתה. The next day. היי, מה קורה? אז אני התחלתי את הבוקר. הרכבת של השעה 11:30 דקות, נמל התעופה בן גוריון. הרכבת שלי, לפחות זה טוב. בכל מקרה, מפה לשם הגעתי לתל אביב. אז אני פתחתי את הבוקר שלי בזה שהמכונת תשלום של האוטובוסים בלעה לי את ה-50 שקל שלי. וזה כל כך עצבן אותי. כאילו, כן, התלוננתי, אני מקווה שבאמת יטפלו בזה. חצי שעה התעסקתי על זה, ואיחרתי איזה כמה אוטובוסים, ובסוף פשוט שילמתי שוב, כי אין מה לעשות, הכסף לא בידיי. אולי חלק מכם תגידו, מה, מיכל, זה רק 50 שקל. אז לא, בשבילי זה לא רק, זה לא משנה כמה כסף זה. אני באמת מעריכה כסף. כסף זה כסף. ווואלה, עבדתי קשה בשביל
הכסף הזה. יאללה, אנרגיות חיוביות. איך הבוקר שלכם התחיל? ספרו לי משהו טוב, משהו רע? פשוט ספרו לי משהו. אז מחדשות רעות, סתם הגזמתי, חדשות רעות, לחדשות טובות. תראו מי כאן. זוכרים פעם קודמת ששיחקנו כאן, איך קוראים לזה? סנוקר. את יודע שלא קוראים לזה סנוקר? ביליארד. ביליארד, בדיוק. אז נדב אמר לי, מיכל, למדתי איך לשחק בזה, אני קורע אותך. נכון. את, זהו, את לא מנצחת אותי יותר. נכון. אמרתי לו, נחיה ונראה, בוא לכאן שוב, ואני אקרא אותך. היא הולכת להפסיד. כן, אני אפסיד? כן, כן. חי בסרט. בכל מקרה... טוב, אני צפויה, הזמנתי סושי, נדב הוא שוכל בן טופו, פעם קודמת הוא ממש אהב את זה, והסלט יפני הזה נראה מעניין, בתיאבון קווין. אני הולכת לנצח. חברים, הוא ניצח, לצערי. אני לא מאמינה, אני הייתי בטוחה שהוא יפסיד. יפה, בסדר, ויתרתי לך פעם קודמת, אני ניצחתי, אתה יודע. מה אתה אומר להגנתך? אני אגיד לכם מה, אני פשוט למדתי איך משחקים, ואת לא הספקת. אבל אני חושב שכן, עכשיו שאנחנו יודעים את החוקים של המשחק, הוא הרבה יותר כיפי, נכון? כן, עכשיו שיחקנו לפי החוקים, פעם קודמת לא הכרנו את החוקים, אז מסתבר כשזה בלי חוקים, אני יודעת לנצח טוב. אני הצעתי לה שאני עכשיו, אני שנייה אראה לך מחזיקים את כל זה, והיא תנצח, ואין לה כוח, זהו. אין לי כוח, זהו, די. זה את השיר. מישהו פה יצא קצת מלוכלך, אבל לא אני, זה לא בשבילי. יפה, תעשה לנו מנגינה, אבל אנחנו לא נגלה לכם. אתם תצטרכו בתגובות פשוט לנחש מה זה, איזה שיר זה. סיימנו את הדייט בנות שלנו. יש מזגן, סימי, תפתחי לך את המזגן פה. לא, זה בסדר. סימי! אימא לייט, חרפנת. אז בכל מקרה... סקט! נראה לי הריה שבך יוצאת היום. לא. היא יוצאת החוצה, היא זועפת, היא זועמת, היא דולפת. ריה, מה שלום בעלך? שתקי, גנבת. בוא נעשה ראיון לריה. כן. חברים, מי שלא יודע, ריה מתה. תשתקי, אני המלכה אליזבת. אתה לא אמרת שאתה לא רוצה לעשות אותה יותר? נכון. אני סטנדאפיסט בזכות עצמי. אני רוצה להוציא את הפאוור, את הריינג'רס שלי, את הפאשן, את... את ראיה, סתם. אבל למי שלא יודע, נדב סטנדאפיסט, והוא עושה כמעט כל יום הופעה. נכון. תקשיבו, הבן אדם עובד כמו חיה. כמו חיה, איזה חיה, איזה חיה. לא יודעת, ראיה תחליט. יבחוס. מה זה? יבחוס, יטוסים חטא. תגידי ראיה, מה הדבר שאת הכי אוהבת לעשות בעולם? עכשיו זה ראיה? ראיה, לא מעניין אותי נדב. לסנן אותך בשיחות. אני בהלם. מה את הכי אוהבת לאכול? קרמסנית. ספרי לי סיפור שאפשר להגיד למצלמה, לא משהו גס. אני מכירה אותך ראיה, את אוהבת... אני ממש מפחדת ממה שהיא הולכת להגיד. לא, ראיה, תפסיקי. אלה אריאל סקאט. לגמרי. ואת, במי את נוגעת כשאת? אריאל סקאט זה אתה? כן. כן. אני אריאל מויאל. יו, ראיתי אותו אתמול. באמת? אבל התביישתי להגיד לו היי. אז מה אמרת לו? כלום. אני הצבעתי לסקאט! האמת שהצבעתי לו. הצבעתי לעדי כהן. זוכרת את עדי כהן? כן. וואי, איזה ישן זה. למד על הגג, שבתות וחגים. תקשיבו, זה איזה כוכב נולד שתיים נראה לי. שתיים, נכון. מיליון שנה, כשהייתי בת איזה אפס. סתם לא, הייתי ילדה קטנה. אז אני הייתי בן 14. אז אני הייתי בת 10, כי אתה שנים. לא, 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 אני בן 26. הוא משקר לכם. תשתקי. טוב, ראיה, תגידי, כן, כן, יש כן. גבר שלא רוצה אותך בעולם הזה? אם הוא גיי. מה הדבר הראשון שאת עושה כשאת קמה בבוקר? מצלמת סלפי ומתפעלת מהיופי בלי איפור. תשמעי, את יפה בכל מצב. אני יודעת. לא לקנא, לא לקנא. אני לא מקנא. כן מקנא. אני לא. כן. אוי, מחפשים אותך, ביטוח לאומי.
אוקיי, אני עכשיו הגעתי לפארק הירקון, ואני עכשיו בדרך לאירוע נבחרי השנה של ישראל בידור. עובדה נחמדה, לא הוזמנתי, אבל אני לא מגיעה על דעת עצמי. פשוט שאלתי אותם, תגידו, מה הסיכוי שאתם מזמינים אותי? כן, אני יודעת, אני לא מספיק מעניינת כדי שיזמינו אותי, סתם לא. אבל פשוט, לא יודעת, רציתי ללכת לשם, כי פעם קודמת שהייתי באירוע הזה היה לי ממש כיף, ורציתי שוב. הסיבה העיקרית שרציתי ללכת לשם, א', פומו, המבין יבין, לא רציתי לפספס, כי גם מלא חברים שלי הולכים להיות שם, שזאת הסיבה השנייה, שאם חברים שלי לא היו באים, אז לא הייתי הולכת. אני באה בשביל האנשים, אני לא באה בשביל המקום או בשביל הפופולריות, זה לא מעניין אותי. אז ישראל בידור אמרו, טוב יאללה בואי, ואני כזה, יאללה מהמם, תודה. לא היה לי מושג מה ללבוש בבוקר, אני לא יודעת אם מה שבחרתי זה סבבה, זה הלוק שלי להיום, פשוט לא פנסי שמנסי, כי בתכלס אני גם לא מועמדת או משהו כזה, וגם אם הייתי מועמדת אז אני בדרך כלל לא מפציצה בלוקים. הלוקים שלי די בסיסיים, אני בן אדם די בסיסי. אוקיי, אני הגעתי, וואה, שמו כאן שטיח אדום, וואה, ממש הקדמתי, עדיין אין כאן אף אחד, ויש כאן כל מיני מתחמים, תהיה עוד מהתופעה, יש כאן מתחם צילום, למחזר תמיד חשוב, וכאן בטח המנצחים מתראיינים, כל מיני מקומות ישיבה, ממש הקדמתי, עדיין אין כאן כלום. טוב, עוד מעט ניקח. יש כאן כל מיני מתנות, ענערף. זה יפה, קשטור, לשתות, מסך ירוק, כאן תהיה הופעה, כאן העמדה של הצוות, כאן שתייה, אוכל. האמת שאני עוד לא רבע. כאן מצטלמים, מי שזוכה מקבל אופניים. וואו, האמת שזה מושקע ממש. קבלו את טיקטוקרית השנה. זאת אני טיקטוקרית ברמה שנתית. מאיה דגן לא המפורסמת. מאיה קטנה מגבעתיים. אבל מאמי. בבוטום נאו היר. וואו, ממש. תשמעו, יש לה את התוכן הכי איכותי והכי ערכי. אני אדם מאוד איכותי ומאוד ערכי. לגמרי. זה מביך אותי, סליחה, מיכל, אני לא נעים לי המחמאות. ככה זה, אצלי רק מביכים. אני יודעת שאת רק מרימה ורק עושה כיף, אבל אותי זה מביך. מגיע לך, תתמודדי. בסדר, הנה. זה מה שקורה כשזוכים. אבי כאן. כאן מראיינים את כל הזוכים. וואי, איזה שמלה יפה. ויש לנו כאן את כוכבי זיגי. יש! יאללה, מיטל, עכשיו נרכב על האופניים, המיטל. אומייגאד, ביוטר השנה. זאת אני. עידן ברוליה, האחד והיחיד, המאפר הכי טוב. תראו את הסנאץ'. וואו, איזה איפור דפקת. איך מרגיש להיות הזוכה? לא משהו. יש לי קצוצים כאילו באזור התחתון של הישבן, אבל אני בסדר. וואו, TMI. TMI, תמיד כאן בשבילכם. מה הצעד הבא? להוציא איפור? לא, אני רוצה להוציא, איך קוראים לזה? סינגל עם מירב. התגובות הראשונות תמיד בזה בתוכנית. נכון, אני תמיד בצד של עידן. ותמיד בצד עליי. נכון. זה לא בסדר. חן הייתה שופטת קשה. אבל אנחנו בכלל מכירות בגיל 14, אנשים לא יודעים את זה. נכון. אני בעד, שיימינג, חברים. שיקרתי, אני באתי גם בשביל האוכל. מה יש כאן, המבורגרים? אני הכוכבת פה. אני לא יודעת מה באתם לראות, מה לא באתם לראות. יאללה, ספקיבי. אבל אני הכוכבת פה. היי, אוריאנוש, המלכה. אהבה שלי. אם אתם לא מכירים אותה, אני צופה בזוג הזה ואני ממש אוהבת. את צופה בפודקאסט? בכולם. די, איזה כיף. ואני אוהבת אותך ואני אוהבת את ניקיטה מאוד. יואו, תקשיבו, אני חולה על הטיקטוק שלה. את רוצה להגיד מה שיוטיוברים אומרים? מה אומרים? תעשו סאבסקרייב ותעשו לייק לעמוד, גם פה, גם בוולוגים, גם בפודקאסט, בהכל. יפה. וגם באינסטגרם וגם בטיקטוק וגם אצל דריה. אתם יודעות מי פה? מי? ביבי. בואו לפה. תקשיבו כמה מאבטחים. יואו, בלגן. שלום לכם! לגדניות! תראו איזה פצצות! וואו, מהממות! תראו איזה יפים הם! את יפה! אימא מיכל! היפים והאמיצים! אז רגע, זכיתם במשהו? אני זכיתי באכזבת השנה. תודה רבה שהצבעתם לי. אני אמשיך לאכזב אתכם כל יום מחדש. תודה להורים שלי שהביאו לי את הטייטל. שני נעלמה לנו. שני היא פוב השנה, היא חיה בפוב. פוב השנה. מלכת הפובים, שני. אני. אחת ויחידה, אני מאחלת.
מאחלת לך יום אחד לשחק. הלוואי. אבל תפקיד ראשי. הלוואי. אמא למאפסי לך לאלוהים. אמן, אמן. שלום לעידנוש. טעים לך? כולם פה כל כך אלגנטים, ואני כזה דופק כול עם הרוח בחציל וטחינה בין השיניים. כמו שצריך. מה שלום העז? תביאי אותה. הבאת את העז שלך? כן, היא זכתה בביוטי השנה. אה, וואלה. אבל עידן אמר לי שהוא זכה בביוטי השנה. כי הוא דומה לו. אני אשלח את זה. לא היה תקציב לאיזה ביוט. שולחת לעידן. אוהבים אותך. האחת והיחידה, טליה. איזה מהממת. אוי, מאלפת. בדיוק אתמול הייתי בבית האח הגדול, ועכשיו אני פוגשת את הזוכה הגדולה. וואי, מהממת כאילו גם במסך. במציאות עוד יותר. אני פן גרל ברמות. סלפי. וואי, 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 איזה התנפלות יש כאן. הנה עוד טיקטוקרית שאני אוהבת, ליאורוש. איפה הטלטלים? וואי, אני עשיתי הפעם דיסרוקת שמה זה לא מרגישה כמוני? תקשיבי, אני חולה על הטלטלים שלך. ובכללי אני חולה על הסרטונים שלך. האמת שאנחנו חברות, אני סתם משחקת כאילו פעם ראשונה פגשתי אותך. פעם ראשונה שלי בבלוג, מסתכלים לפה, לפה, אני לא יודעת מה עושה. בתכלס לפה, אבל אני תמיד מסתכלת לפה, למסך. זה לא יראה מוזר כאילו? כן. אופסי. אדר, מה קורה? לא לשכוח, צדיק בצירים בוערים. אני יכולה לצלם אותך? שאלה רטורית, בואי. דרור אוקינשטיין, האחד והיחיד, אני ואימא שלי כל כך אוהבות אותך. תקשיב, אתה מלך, אתה יודע את זה? תודה רבה, מעריך את זה מאוד. מה השלב הבא? השלב הבא, פתוח להצעות, הישרדות VIP על הפרק אם זה יקרה. די! זה יקרה, אפשר לדעת. אמן, אני מקווה שתנצח. קודם כל נראה לי שיקבלו אותי, אחרי זה נדבר הלאה. אמן. והשמיים מגבול מבחינתי. לגמרי, תודה רבה. תודה לך. מוזמנים להתקרב אל הבמה. ערב טוב, קהל הנבחרים שלי, התגעגענו! איזה שנה עברנו. בנות וקהל, מה היה לנו השנה? יש אונייה על החוף. עדן חסון! קבלו את אילנה, דיאנה וקוסטה בהשמעה בלעדית ביץ' וואנה רייד! קבלו את תוכנית הריאליטי הזוכה של השנה האח הגדול 2022! דניאל! מרינה! שרים! שחר! איסטר שחר! בואו שבו איתנו! אני פה ושם, שם ופה. מתרוערע, הנה הגעתי. מי הבסטי שלך בעצם מהעונה הזו? מי הבסטי? מרינה! קגדלה! אני מתכבד להזמין את... תודה רבה לכל מי שבחר. תגידו
תודה שבחרתם לי לזמר את השנה, זה מטורף! זה רק אני רוקדת נהנה